היי, היום אני מכינה קרמבל תפוחים. זה אחד הקינוחים שאני הכי אוהבת להכין בחורף. יש כל כך הרבה סוגים של תפוחים, אבל אני חייבת להשתמש בתפוחים הירוקים, הקשים והחמוצים, כי הם פשוט יוצרים את הקרמבל הכי טעים. אני מכינה אותו במנות אישיות. בואו נתחיל. יש לי פה קמח. הכמויות המלאות בלינק במתכון למטה. סוכר דמררה. חשוב להשתמש בסוכר דמררה בגלל שהוא יחסית עבה, והוא דווקא מוסיף לפריחות של הקרמבל. חמאה קרה שחתכתי לקוביות. ומלח. לא לוותר על המלח. וזהו, אני עושה את זה עם הידיים. אני פשוט ממוללת את הכל ביחד, בעזרת הידיים, עד שמתקבלת תערובת פירורית. התערובת של הקרמבל שלי די מוכנה. החתיכות לא מאוד אחידות, זה בסדר, ככה זה אמור להיות. והקרמבל שלנו מחכה בצד. אוקיי, אז השלב הבא שלנו, אנחנו מקלפים את התפוחים. כמו שאמרתי, אני אוהבת להשתמש בתפוחים ירוקים. פשוט קולפת אותם עם הקלפן. אז התפוחים שלי קלופים, ואני פשוט חותכת אותם לקוביות בינוניות, לא ממש קטנות. כי התפוחים בעצם ממשיכים להתכווץ במהלך האפייה. מנשנשים קצת תפוחים כי מילה לא יותר מיד הקערה. אז אחרי שנשנשנו כמה קוביות תפוחים, כי אי אפשר להתאפק, התפוחים שלי חתוכים לקוביות, אני מוסיפה פנימה קצת סוכר, יש פה משהו כמו 2 כפות, ווניל, אפשר גם קינמון אם אוהבים, מה שבא לכם, ואני פשוט מערבבת את הכל ביחד, בצורה הזאת, עד שכל התפוחים מצופים בתערובת של הסוכר והווניל. יש לי פה כלים אישיים. אני אוהבת להכין קרמבל במנות אישיות, סתם זה הרבה יותר אסתטי ויותר נחמד להגיש את זה במקום כזה עם כף. אני פשוט ממלאה אותם בתפוחים, כמעט ממש עד למעלה, ואני אפילו דוחסת קצת. התפוחים מאבדים מהנפח שלהם במהלך האפייה, אז אל תתביישו. מי ששם לב, ראה שלא שמעתי את התבנית, אין צורך. אפשר, זה יוסיף לכם קצת טעם של חמאה או שמן, אבל ממש לא חייבים. עכשיו ממש, אתם רואים שאני ממש דוחסת, איפה שיש לי מרווחים. בתום האפייה התפוחים ממש מתכווצים, אז כל החורים האלה פשוט ממש יורידו את הקרמבל למטה. אז ממש לפוצץ את הכלים. טוב, אז התפוחים שלנו בתוך הכלים, הקרמבל שלי חיכה בסבלנות בצד, ואני יכולה פשוט ממש להניח הרבה קרמבל, קצת לדחוס אותו גם, בדיוק כמו שדחסנו את התפוחים, בחלק העליון של כל כלי. כל הקרמבל שנשאר למטה, אנחנו פשוט אופים אותו as is, ומשתמשים בו אחר כך לפשוט קישוטים ולקינוחי כוסות, כל מיני דברים בסגנון, כשהוא מזהיב. אפשר להוסיף פה עוד קצת. זהו, הדבר הזה נכנס עכשיו לאפייה, התנור שלי מחומם ל-190 מעלות. משהו כמו רבע שעה, 20 דקות, עד שהקרמבל ממש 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 זהוב. התפוחים מאבדים מהנפח שלהם, ממש אפשר לראות את הקרמבל יורד.
וזהו, וזה מוכן לאכילה. אז הקרמבל שלנו מוכן, אפשר לראות שהוא ממש שקע, והתפוחים באמת הגירו הרבה נוזלים. הם עדיין קצת חמים, נתתי להם קצת להתקרר. ואני מפזרת אבקת סוכר בחלק העליון בנדיבות. ואפשר לאכול אותם ממש ככה. אפשר גם עם כדור גלידת וניל, או קצפת, או קרם וניל, מה שאוהבים. אבל תסלחו לי. אין כמו קרמבל תפוחים חם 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 מהתנור. אתם באמת חייבים להכין את זה, אז ראיתם כמה זה קל. אתם מוזמנים להירשם לערוץ, יש פה כפתור סאבסקרייב פה למטה, לקבלת עדכונים על סרטונים חדשים, בכל שבוע עולה סרטון חדש. מחכה לראות את הקרמבלים שלכם. עוד לא אמרתי, אבל אפשר להכין אותם גם עם אגסים ועם אפרסקים וכל פרי אחר שאתם אוהבים. כן, כן, כן. תעשו גם. ספרו לי בתגובות פה למטה איך יצא. ויאללה, נתראה בסרטון הבא, שיהיה בתיאבון.